נוגע לי בציצי כל הזמן. בדיוק בשביל זה הוא עשה את זה. לבדוק אם הם רכים. נכון. וזאת לא זהבה בן. וכל פעם מופתע מחדש שהם מאוד רכים. זאת אחותה אתי. היום גם הנזירה שלי חיבקה אותי, ואז היא אמרה לי, היי, בוא נעשה רך. למה את ספרת לי דברים כאלה? אין לי למי. אני חודשיים סגור פה. עכשיו, זהבה, זאת לא זהבה, זאת אתי. והם עושים עלינו. אז זהבה אמיתית תיכנס לדבר. גל בת 36. ודייביד בכלל מההפקה. דויד הוא האח הגדול שאת שומעת בסאונד. מעניין למה דויד לא בא לצעוק לקרן. כי אולי הוא צרוד. וקרן פה במסגרת עבודה סמינריונית, מטעם האוניברסיטה. וכל הלילה שאת הולכת לישון,